שלום וברכה לכל הצופים היקרים. אחת ממצוות התורה זה מה שכתוב בפרשת דברים, פרק כ"ב, פסוק ו', כי יקרא כאן ציפור לפניך. זה מצוות שילוח הקן. המצווה הזאת של שילוח הקן היא קיימת רק כאשר כי יקרא לפניך, בדרך מקרה. כלומר, הלכתי ברחוב וראיתי עכשיו קן של ציפור. אז אני אומר שאני מקיים מצוות שילוח הקן. אבל אם הקן של הציפור הוא מזומן לפניי, אז לא מקיימים בזה מצווה כמו שהגמרא דורשת, כי יקרא פרט למזומן. מה קורה כשהציפור מטילה לי ביצים, או היונה כמובן, על עדן החלון? היא בונה קן בעדן החלון. האם יש בזה מצוות שילוח הקן? לפני רגע אמרנו שלא, כיוון שזה לא כי יקרא לפניך, זה מזומן לפניי. אז לא מקיימים בזה מצווה. איך בכל זאת אפשר לקיים את המצווה כאשר היונה בונה את הקן על עדן החלון? אני רוצה לקיים את המצווה, למרות שידוע שגם יש בה סגולות רבות במצווה הזאת. ובכן, כתבו הפוסקים שכדי לקיים את המצווה כאשר היונה קיננה על עדן החלון ויושבת על עדן החלון ועשתה שם את הקן שלה, אפשר לומר הרני לפני שהביצים באים לעולם. אפשר לומר, הרני מפקיר את כל הקן ומה שבתוכו. יאמר את זה בפני שלושה אנשים, ואז המקום הוא הפקר, ואז יהיה אפשר לקיים את מצוות שילוח הקן. אפשר לעשות את זה, את ההפקר הזה, גם ליד אשתו והבנים שלו. זה גם אפשרי. אבל לא לשכוח, לפני שהביצים באים לעולם, לעשות את ההפקר. אחרי שהביצים באים לעולם, לא מועיל הפקר. בדרך כלל צריך לדעת שהאם רובצת בלילה ולא ביום, ביונים. זה מה שמצאו יותר, שיונים הם מטילים את הביצים. האם רובצת בלילה ולא ביום. שלח תשלח את האם, לא את האב. זה בעיה. יש עוד סימן לדעת מה ההבדל בין האמא לאבא. הסימן הוא שהאבא יותר גדול, יותר מלא. האמא יותר קטנה, יותר צנומה. אבל בדרך כלל, ככה אומרים האנשים שמבינים בזה, היונה, האמא, באה בלילה. היא נמצאת בלילה. לכן את המצווה הזאת נקיים בלילה. כמובן, צריך לדעת, כאשר שולחים את האב, לא מקיימים מצווה. וזה בעיה. לכן, כמו שאמרנו, עוד דבר צריך לדעת בנושא הזה של מצוות שילוח הקן, שאם אני, דוגמה, סוחר דירה, ויש לי מזכיר, אז אני צריך לבקש מהמזכיר שהוא גם יעשה את ההפקר של הדבר הזה, שיפקיר את, כמו שאמרתי כרגע, גם הוא יעשה את זה. כדאי שגם המזכיר יעשה את זה, כי למעשה זה לא שייך לי, אז איך אני יכול להפקיר אם אני סוחר את הדירה? עוד דבר צריך לדעת, כאשר אנחנו משלחים את האמא, לוקחים את האמא, מגביעים אותה, אז פה צריך לזכור, לא לכוון, לא לזכות באמא. כיוון שכתוב שאסור לקחת את האמא, לא תיקח את האם על הבנים. אז לכוון לא לזכות. יש כאלה שלא לוקחים ביד, אפשר עם מקל גם, להלכה מותר גם עם מקל להוציא אותה, ובזה מקיימים מצוות שילוח הקן. צריך לדעת שרק ככה מקיימים מצוות שילוח הקן. אם לא נעשה כמו שאמרתי כרגע בסרטון, לא יהיה לנו מצוות שילוח הקן. בעזרת השם, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך. יש סמיכות כי תבנה בית חדש, אומרים בעלי הסגולות שיש עניין לקיים מצוות שילוח הקן, בזה זוכים בעזרת השם לבנות בית חדש. יש כאלה גם כותבים שואת הבנים תיקח לך, זה סגולה בעזרת השם לבנים, ואת הבנים תיקח לך, דייקה לעצמך, מדויק לעצמך, תיקח לך. בעזרת השם נקיים את המצווה כמו שאמרתי, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה שגם יהיה לנו בית חדש וגם בנים. סוב השמחות, אמן ואמן.